כאילו לבוא מתוך תורה, זאת תחושה של אילוץ. ופה אני חשתי לאורך כל הדרך. סיום השס הוא חלק אינטגרלי מכל הערב הזה, מכל הסרט הזה. אחי, תחפש חברות החדשה, טוב? לא הייתי רציני היום? הכל טוב. כך מרשים בעיניי שהצלחת לקחת את הדבר הזה שהוא מאוד מאוד לא מונגש לקהל הרחב ולהביא אותו למרכב בצורה כזאת יפה. הסרט על תורה, מה יכול להיות מעניין? תורה, לא מדהים, מעניין. בסדר. אז זה מעניין, שתי אפשרויות שזה יהיה מעניין. או שיש רע, רע זה הקונפליקט, המתח. או לא רע, רע, בסדר, לא יחסי. או שזה נוגע מבפנים. שבן אדם מתעוררת בתוכו השאיפה הטובה, הרצון הטוב. ואז זה סיכום, כי יש קהל שזה יתעורר וזה ייגע בו, ויש קהל שלא. אז כיף לי לשמוע שזה נגע. אני גם דמעתי. לא רק שזה עורר דמעות של אימהות ושל אבות ושל כאלה שחובשים כיפה וכאלה שבעזרת השם כולם חובש כיפה וכו'. לא רק בגלל זה, אלא מצד עצם התהליך עצמו, מצד מה שקרה. שכל דבר כזה רק הכניס אנשים עוד יותר פנימה לתורה. זה בכלל לא פשוט. זה אומר שנבנה משהו כל כך אמיתי, שהאמון הזה פשוט נוכח פה, ולכן הוא יכול לאפשר את זה. הצילומים המרוכזים נעשו בבין הזמנים. זאת אומרת, אנשים הגיעו לפה וביטלו טיולים, וביטלו ליווי למתן היה צריך ללוות מישהו לחתונה. באו לפה ולמדו בבין הזמנים. אז זה גם על זה שבהפקה עצמה למדו ואראל כהן ישב שם מקדימה והוא צריך להיות בלי פוקוס כדי לתת עומק שדה אז הוא לא יכול לזוז יותר מדי, הוא צריך ללמוד אז הוא יוצא עם הדף גמרא, אז הוא לא יכול להפוך אותו כי זה מסתיר את מי אז הוא פשוט חזר על אותו דף גמרא אין סוף פעמים וידע אותו בהרבה בסוף הצילומים באמת, הדבר, האתגר הכי גדול בעיניי בסרט, בדיבורים בינינו גם בהתחלה זה איך להביא על מסך את הקסם ואת האהבה ואת הקדושה שיש בלימוד תורה. הרבה דברים נגעו בי, ואני אגיד שתי נקודות. ואתה רואה נציג הקרן בהתחלה שהוא כזה לא מבין מה זה, הוא הגיע לאיזה חדר של קרוון, לא שווה איזה לשכה וזה, זה יפה שם, עובר מצוין השאלות שלו בלי מילים והתשובות בלי מילים. צריך בעל העולם, תודה בעל העולם שנאמר, זה נחמנו ממעשינו מתבונן, לדינו, הדרן הלך פה לישראל, יש להם חלק וסליק, הלן, מסכת סנהדרין. חזק וברוך. זה בהשראת יהודה מהסרט, שסנגר סנהדרין. כן. אולי לך בפרוסיקה לתחילה, מסכת הרבה בפרט. הדרן הלך, מסכתו לסדרי השעס, והדרך הלן. דעתן הלך, מסכתו לסדרי השעס. תח ענן, איך? תתגדל ואת קדש אמר, אבא. נורא תה.